נלמד בתניה פרק ט"ו, עמוד 40 בתניה. בפרק הקודם למדנו שהמהות של הבינוני זה מה שהוא שומר על המחשבה, דיבור ומעשה. זה עניינו, שמירה על המחשבה, דיבור ומעשה. ולפי זה הסברנו שכל אחד יכול להיות בינוני. מדוע כל אחד יכול להיות בינוני? כי לשמור על המחשבה, דיבור ומעשה, זה ביכולתו של האדם. עבודת הצדיקים זה מואס ברע. למאוס ברע, זה לא שייך לכל אחד. שיהיה תענוג ואהבת השם בהתגלות הלב, זה לא שייך לכל אחד, זה דרגה של צדיקים. אבל להיות זהיר במחשבה, דיבור ומעשה, זה שייך לכל אחד. לפי זה, היה מקום לומר שבינוני זה איש מעשי. כלומר, הוא פשוט שומר על המחשבה, דיבור ומעשה. והוא לא קשור עם כל העניין של עבודת השם באופן פנימי. הרי בעצם ספר התניה והחסידות בא ללמד את האדם מה זה נקרא עבודת השם באופן פנימי. אם כל עבודת השם, לפי ההבנה השטחית, זה שמירה על המחשבה, דיבור ומעשה, ותו לא, זאת אומרת שיש פה משהו טכני חשוב מאוד, המעשה הוא העיקר, אבל אין פה משהו פנימי שהאדם בעצם מהותו משתנה. היום נלמד בפרק שחלק מעבודת השם של מהות עבודת הבינוני, לא של הביטוי המעשי, זה מה שהבינוני נלחם נגד הטבע של גופו ונפשו הבאמית. ולא רק בשעה שיש איזה חמדת הלב לעשות איזה דבר שלילי, אלא העבודה של הבינוני להגיע למצב של שליטה. מה הכוונה שליטה? שאדם עסוק בעבודת המוח והלב להבין את גדלות השם, והוא חי עם זה במוחו ובליבו, הוא שלם במחשבה, דיבור ומעשה, לא רק בצד הטכני והמעשי. הוא פשוט נמצא במקום יותר גבוה. יש לו שליטה פנימית על עצמו. כלומר, הבינוני נמדד למעשה בשליטה החיצונית. אבל כשמדברים על עבודת השם של הבינוני, הבדיקה האם יש כאן שליטה פנימית על המוח והלב. כלומר, האם השליטה זה רק פשוט כל פעם אני זורק מחשבה לא טובה, מתגבר על עניין בלתי רצוי, אבל במהות נפשי אני נמצא כן במקום הזה, או שמצד זה שאני מתבונן בגדלות השם ואני מתעורר באהבת השם, יש אצלי גם שליטה פנימית. אני פשוט נמצא במקום יותר גבוה. במילים אחרות, אפשר ללמוד שההתבוננות והמחשבה והמוח והלב זה אמצעי בלבד כדי לשמור על המחשבה, דיבור ומעשה. בפרק הזה נלמד, לא, שאדם במוח ובלב נמצא בשליטה מלאה במוח ובלב, זה לא רק אמצעי שמקדם אותו שהמחשבה, דיבור ומעשה יהיו כראוי. בזה עצמו יש כאן שליטה פנימית שאדם שולט על הכלים והכוחות הפנימיים שלו. עדיין הוא לא צדיק. צדיק זה אדם שמואס בענייני עולם הזה המיותרים. אני לא הגעתי לדרגה הזו. אבל השליטה שאני שולט על הדברים, זה שליטה כי אני נמצא במקום פנימי. אולי אפשר להגיד על זה משל, יש אדם שהוא פשוט חזק, בריון, והוא עומד עם מישהו שרב איתו, אז כל פעם הוא נותן לו מכה, ועוד פעם נותן לו מכה, נותן לו מכה והוא מצליח להפיל אותו. יש אדם שפשוט מתרומם ועולה על הר, ונמצא במקום יותר גבוה. זה שהוא שולט על השני, זה לא כי בקרב שעומד פנים מול פנים, פשוט יש לו כוח לתת לו מכה. הוא פשוט נמצא במקום יותר גבוה, לכתחילה, זה שהוא שולט עליו כי הוא במקום יותר גבוה. זה עדיין לא צדיק. צדיק נמצא במקום כזה שפלוני לא נחשב בעיניו כאויב אפילו. לא יודע, הוא בכלל לא אויב שלי, לא מכיר אותו, לא בזירה.
בזירה עצמה מדברים שני אופנים. האם זה האבקות אחד מול השני שאני באותו רמה, שזה השליטה מעשית על המחשבה, דיבור ומעשה, או שבעצם המוח והלב שלי נמצאים במקום הרבה יותר גבוה, ומכיוון שהמוח והלב נמצאים בעולם יותר גבוה, השליטה היא שליטה פנימית. שזה בא לידי לימוד, חשיבה והתבוננות, שפה האדם משנה גם את הטבע שלו. שינוי הטבע נובע מהבנה והתעמקות בדבר, אדם יכול לשנות את הטבע. דברים שנעשים באופן טבעי, כי התרגלתי לעשות את הדברים, זה לא נחשב כעבודת השם. לפי המובן הפנימי של עבודת השם בצורה פנימית. עבודת השם באופן פנימי, זה מתי שיש כאן איזו שליטה פנימית על העניין. בואו נראה את העניין הזה בלשון של הרבה, תחילת פרק תתוו. אז זה יובן מה שכתוב, שבתם ורויתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. בפסוק הזה לכאורה יש כיף הלשון. שבתם ורויתם בין צדיק ורשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. צדיק ועובד אלוקים לכאורה זה היינו הך. הגמרא שואלת, מה הפסוק פה מחדש? שיגיע זמן ותתבוננו, תראו את ההבדל בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. לפי דברינו, אין כאן כיף הלשון. הפסוק מדבר על הצדיק האמיתי ועל הבינוני. הרי הבינוני גם אין לו שום מבון. אלא מה? שהרע נמצא עדיין בתוקפו בחלל השמאלי. אם כן, צדיק ועובד אלוקים זה שני סוגים שונים. צדיק זה אדם שמואס ברע. עובד אלוקים זה אדם שמתמודד מול הרע. שניהם בסוף מצליחים. אבל זה מצליח כי פשוט הוא נמצא במקום כזה שהרע לא מדבר אליו. וזה נמצא במקום שהרע כן מדבר והוא מתמודד איתו. שההפרש בין עובד אלוקים לצדיק הוא שעובד הוא לשון הווה. שהוא באמצע העבודה. שהיא המלחמה עם היצר הרע, להתגבר עליו ולגורשו מהעיר הקטנה, שלא יתלבש בעברי הגוף, שהוא באמת עבודה ועמל גדול להילחם בו תמיד. יש מקיימי מצוות, הפרק הזה הוא פרק יסודי בעבודת השם. יש מקיימי מצוות, יש עושי מצוות, יש שומרי מצוות, ויש עובדי השם. לכאורה זה אותו דבר, שונה בתכלית. שברוך השם לא אלמן ישראל, יש הרבה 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 מקיימי מצוות. עובדי השם זה משהו אחר. עובדי השם במובן הפנימי של הפסוק כאן, ולפי הכוונה בתניה, זה אדם שכל הזמן נמצא במלחמה לשנות את הטבע. מה זה עבודה? עבודה זה עמל, זה יגיעה. יש לו כל הזמן איזו התמודדות, והוא צריך כל הזמן לעמוד מול ההתמודדות הזו. כשאומרים שאדם הולך לעבודה, הוא הולך לעמול על משהו. יש לו איזה קושי, והוא צריך לעשות משהו נגד הטבע. וזה יכול להיות לצדדים. יכול להיות בן שאוהב את האבא, ועושה מלאכה מאוד קשה, אבל מכיוון שהוא אוהב את האבא, הוא לא מרגיש שום עמל ויגיע. הוא מרגיש תענוג ונחת רוח. זה לא נחשב כעבודה. הוא עושה דבר, אבל הוא עושה זה בשמחה גדולה. אדם מרים שק של יהלומים, הוא לא מרגיש בזה עמל. עושה זה מתוך תענוג. אדם עושה משהו שהוא לא אוהב לעשות, דבר קטן, בלשון חכמנו מלאכת נשים לאנשים, ואפילו אם מדובר על מלאכה קלה מאוד, אבל לא הורגלתי בה, זה עבודה קשה, זה עמל גדול, זה הגיע. כשמדברים על המושג של עובד אלוקים, זה מי שנמצא כרגע במלחמה מול איזה טבע שיש אצלו. לאו דווקא טבע שלילי. יכול להיות גם טבע חיובי. אבל טבע חיובי שהוא כבר הורגל בזה. הורגל בזה כי אביו לימדו, הורגל כי הוא התרגל, הורגל כי בטבעו הוא נמצא במקום הזה. אני לא יכול לקרוא לו כרגע עובד אלוקים. אני יכול להגיד, אדם הזה עושה מה שמוטל עליו כרגע. אבל לקבל את התואר של עובד אלוקים, אתה נמצא באיזה אהבה, באיזה עבודה, באיזה עמל, אתה עושה משהו נגד הטבע שלך? אדמו"ר הזה. עוד רגע נראה. השומר שבת מקיל אפס,
צריך למצוא את הנקודה בשמירת שבת שהוא צריך לעבוד עליה ולעמול עליה. כלומר, הרי שמירת השבת זה לא רק אי עשיית מלאכה, לשמירת השבת זו דביקות רוחנית באשר זכור את יום השבת לקדשו. שבת זה יום שאני מתחבר עם הנשמה, וזה אני כרגע מתחבר עם קדושת השבת, עם הנשמה היתרה. ובזה גם אדם ששומר ונזהר בשבת לא לעשות מלאכה וכל שרח מלאכה, יש דברים שהוא יתרגל, יש דברים שהוא עדיין לא יתרגל. לדבר בשבת דיבורי שבת, אפילו אם הוא כן יתרגל לזה, אבל בזה גופה, האם הוא מתחבר עם השבת באופן הפנימי של השבת, כלומר, להתחבר לנשמתו ולנשמה יתרה, פה הרי זה עבודה כל הזמן, ועמל על זה, זה לא בא בדרך ממילא, כי זה לא דבר טכני. לעשות קידוש זה דבר טכני. אני משתמש במילה טכנית, לא חס ושלום, זה מצווה קדושה. יש פה כאן מעשה. אם זה גדר של מעשה, עשית או לא עשית. נזהרתי מלנגוע במוקצה, אז נשמרתי את השבת. עשיתי קידוש, קיימתי את מצוות שבת. אבל יש בשבת הרי את פנימיות השבת, שכל עניין השבת זה דביקות בהשם. אדמור הזקן מסיים את ספר התניה במילים על שבת, אז הוא מדבר על שבת ואומר, חיצוניות השבת, בידוע שכל מצווה יש בה פנימיות וחיצוניות. חיצוניות מהשבת זה שביטה מעשייה גשמית. כמו שהשם שבת מעשייה של שמיים וארץ. פנימיות השבת היא הכוונה בתפילת השבת, ובתלמוד תורה לדובקה בהשם אחד. כמו שכתוב שבת להשם אלוקיך. שבת תרגיש, תתחבר להשם אלוקיך. וזוהי בחינת זכור. פנימיות השבת, כוונה בתפילת השבת, זה כמו משהו אחר. שבת זה יום שעניינו של השבת מתחילתו ועד סופו, להתחבר לנשמה, לחוש את הנשמה, לדבר מהנשמה, להתקשר לנשמה. זה שבת. אבל אם אנחנו עסוקים במלאכת חול, אין סיכוי ואין אפשרות בכלל שנוכל להיכנס לאווירה האמיתית של שבת. אז מנו מאיתנו לעשות כל מיני דברים, כדי שיהיה לנו פנאי להתעסק בשמירת שבת האמיתית. שמה היא שמירת שבת האמיתית? התחברות והתייחדות עם האלוקות והקדושה. ועל זה כל אדם יכול להעיד שהוא חייב לעבוד על זה. וגם אם הוא עבד על זה שבת שעברה, אין שום ביטחון שהשבת זה גם יהיה. זה שבעזרת השם הוא לא יחלל את השבת כי הוא יתרגל, כי הוא למד את דיני שבת, הוא לא יחלל. זה שהוא ישמור את השבת והוא יקיים את המצוות של השבת, זה באמת נעשה באופן טבעי. אבל פה החלק של העבודה, עכשיו זה לא יכול להיות 24 שעות ביממה, כי אם זה 24 שעות זה כבר דרגה גבוהה מאוד, מתקרב לצדיק. אבל כל פנים, התנועה הזאת היא בנפש של עבודת השם. ועבודת השם זה מה שאדם עושה נגד הטבע הלא טוב והטוב. הלא טוב, הדברים הלא טובים בוודאי, ואפילו הדברים הטובים. הרי הנפש הבעמית של היהודי רצה לעשות מצוות שקשורות עם גמילות חסד. אבל זה הנפש הבעמית עדיין. זה עדיין לא הנפש האלוקית. מה שאדם בטבעו רוצה לחוס ולרחם על אנשים, זה לא קשור עם הנפש האלוקית. יש לו נפש הבעמית של יהודי. ונפש הבעמית של יהודי באה מקליפת נוגה, שיש בה טוב ורע, ומהחלק הטוב הזה הוא נמשך לעזור לאנשים, הוא רוצה לעזור לאנשים. זה עדיין לא נפש האלוקית. נפש האלוקית מתעוררת מתי שאדם עושה איזה דבר שיש בזה עבודה, משהו שזה מעבר לטבע של האדם. טבע הכוונה לומר, תשאל אדם למה אתה עושה חסד? לא, אבל שאני לא אעשה חסדים? אני אדם מתורבת, אני אדם אנושי. אני אדם שאם אני לא עושה חסד, אני מרגיש שאני שמטה, שאני לא בן אדם. אני מרגיש שאני בכלל לא ראוי לתואר אדם. הוא אומר, תשמע, אם אני לא שם לב לאנשים שמסביבי, פשוט אני מרגיש שאני בהמה. יפה מאוד. השלב הזה, זה טוב שבנוגה. זה נפש הבעמית טבעית של יהודי. אם חס ושלום אדם לא רגיש לשני, לעזור לו באופן טבעי מה שהוא יכול, הוא קלקל את הנפש הבעמית של היהודי. הוא הגיע למצב כזה שהטוב שבנוגה גם לא נמצא אצלו בגלוי. כלומר, הוא עשה איזה משהו, איזה דברים כאלו, שהטבע הרגיל של בן אדם יהודי, שיש לו בטבע להיות רחמן גמלן חסדים, ושחזר אומרים שלושה סימנים באומה זו, זה לא בנפש האלוקית, זה בנפש הטבעית של היהודים. רחמנים בישנים גמלי חסדים. עכשיו, יש רחמנות שאדם ירחם מהנפש האלוקית,
על ידי עבודה ועל ידי הגיעה. הוא אומר, תשמע, זה לא משהו טבעי אצלי. עשיתי פה משהו היום הרבה יותר מהטבע של הנפש הבעמית הטבעית שלי. זה היה הרבה עבודה, הייתי צריך לעשות את זה. אוקיי? עוררת עכשיו את הנפש האלוקית שבתוכך, שהיא נותנת לך כוח לעשות מעבר לאותם דברים. אפשר להביא הרבה דוגמאות בזה. אתה שואל, מה צריך להיות? מה רצוי שיהיה? רצוי שיהיה עבודת השם כמה שיותר. אתה שואל, אם אנחנו אוחזים בזה? מה אתה מתכוון? אנחנו אנשים מסורתיים. הרבה פעמים אנחנו יהודים מסורתיים, ולפעמים אנחנו אנשים אוהבי השם. מה ההבדל בין מסורתי לאוהבי השם? מסורתי שומר על הטרדישן, שומר על המסורת. אז אנחנו גם הולכים לכולל לפעמים לשמור מן הגביסנו בידינו. אבא שלי היה בכולל, סבא שלי היה בכולל, גם אני בכולל. אבא שלי לבש כובע והיה לו זקן והיה לו זה, אני גם עושה את זה. בסדר גמור, אז אתה שומר על המסורת. הידיע השני, אבא שלו היה עושה קידוש בשבת, ואבא שלך גם היה הולך לכולל. אז אתה שומר על המסורת, שניכם מסורתיים. אין פה, אין, זה כמות, אין, זה עניין של כמות, זה לא איכוס. אתה מסורתי, שניכם יהודים מסורתי, מה זה מסורתי? מסורתי, אתה שומר על המסורת שעברה מדור דור. אז במסורת שלו יש קידוש, שבת הולכים לבית הכנסת, ומביאים את הילד לבר מצווה. מסורת שלנו, שהאבא למד בכולל, והילדים הלכו ללמוד בבית ספר על טהרת הקודש, ומצות קונים מצות עגולות, ושומרים על המסורת. אתה יהודי מסורתי, אתה שומר על המסורת מבית אבא. מה עשית בשביל זה? די מסורתי. כל אחד יודע להסביר למה השני נפל ביצר הרע. כשמדבר ליצר הרע שלו, כל אחד יודע שזה מאבק אמיתי. עם השנים כולם, השני כולם צדיקים, כולנו גיבורים על היצר הרע של השני. זו נקודה מאוד פנימית. היסוד הזה של עבודת השם, אתה אומר, הייתי היום איזה חצי שעה בתנועה של עבודת השם. בסדר? בכלל אני שומר תורה ומצוות. היה לי איזה חצי שעה שהייתי גם אוהב את השם. היה לי איזה מצווה שהייתי אוהב את השם. אל תראה בו אומר שמתי הבינוני נקרא אוהב את השם באותם רגעים. זה עבודה, זה דרגה. שאדם יהיה כל הזמן הדרגה של עובד השם, זה מישהו שכל הזמן ככה עומד על המשמר למדוק את עצמו. בסדר, צריך להשתדל. עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד פרט. בירור אני צריך להצניע רק שאתה עושה אבוידי. בירור פנימי, בירור פנימי של האדם, לברר את האדם. כי הצדיק כבר עשה את זה, ועכשיו הוא יושב בניחותא ומתענג על השם. אז הצדיק נקרא בשם עבד השם, לשון עבר. הוא כבר, עכשיו צדיק אמיתי לא נמצא במקום הזה. כי הצדיק אמיתי כל הזמן עובד על עצמו על עוד נקודות. בתוך החלק הרוחני, זאת אומרת, לשמוע ליהודי, לעזור ליהודי, להרגיש את היהודי השני. הוא כל הזמן מחפש... כן, באותם נקודות, לא נגדיר את זה באנשים, יותר נגדיר את מצבים נפשיים. באותם דברים שהצדיק... נעשים אצלו כבר, נעשה מעצמו, וזה כבר ברור ונהיר אצלו, באותם דברים הוא נקרא עבד השם. באותם דברים שהוא כרגע עובד על עצמו, על איזה עוד נקודה פנימית, באיזה דבר שלא יהיה, אם בשבת שהתפילה תהיה עוד יותר בדביקות, או להרגיש יהודי שני, וכו' וכו', באותם דרגות הצדיק הזה הוא עבד השם, באותם נקודות. עכשיו כל אחד הרי יש לו בעיות, אף אחד לא מושלם, אז כל אחד יש לו חלקים, שבזה זה צריך להיות אצלו על ידי עבודה. אצלנו, רוב הדברים צריכים להיות בגדר עבודה, לעבוד, שום דבר לא. זה דברים שהתרגלנו פשוט מילדותינו. אז אנחנו רגילים בזה, אין בזה עבודה. אתה לא יכול להגיד שליהודי ירי שמיים, לא לאכול חזיר זה עבודת השם. אין בזה שום עבודת השם, אתה לא אוכל חזיר. כי אתה לא אוכל חזיר, לא ראית אף פעם, לא יודע מה זה, אפילו לא אותו. זה עבודת השם. זה לאדם שני שנמצא והיה במקום אחר, זה כל פעם שהוא עובר ליד חנות שמריח ריח. אז זה עבודת השם אצלו. אז הרבה דברים, זה לא נחשב כעבודת השם, זה נחשב כשמירת תורה ומצוות. הבינוני, המעלה שלו זה עבד השם. שבמה שהוא שומר תורה ומצוות, זה לא רק שמירה, זה שמירה שבאה כתוצאה מעניין של עבודה ומלחמה וחשיבה. אדמור הזקן כותב בתניא עוד הפעם, למדנו את זה לא מזמן בשיעורי תניא, הוא כותב, לשון עבודה אינו נופל, אלא על דבר שאדם עושה ביגיעה עצומה נגד טבע נפשו. רק שמבטל טבעו ורצונו מפני רצון העליון ברוך הוא. כגון ליגע עצמו בתורה ובתפילה עד מיצוי הנפש. מצוות הצדקה לתת הרבה יותר מטבע רחמנותו. 100 פעמים ויותר מ100 פעמים. זה כבר נקרא עבודה. הוא פה, יש פה עבודה, היה פה יגיעה ויגיעה עצומה נגד טבע נפשו. קצת הטבע נפש, מה אני אעשה בזמן שלי? אני אשתדל לעשות דברים טובים, תצדקה, יש לי עבודה בזה, התרגלתי בזה.
מה שאדם יגע את עצמו בנקודה מסוימת, באותו רגע הוא עובר משומר תורה ומצוות לעובד השם לשון עובד. בואו נראה את ההמשך של התניה. והיינו הבינוני. אז לפי זה מובן מה זה ושבתם ראיתם בין צדיק לרשע בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. צדיק ורשע כפשוטו, עובד אלוקים בינוני לאשר לא עבדו. עוד מעט נראה מי זה הלא עבדו. אבל הצדיק נקרא עבד השם בשם התואר. כמו שם חכם או מלך, שכבר נעשה חכם או מלך. שאתה אומר על מישהו שהוא חכם ומלך. זה, הוא כבר חכם, הוא כבר מלך, כך זה. כבר עבד וגמר לגמרי עבודת המלחמה עם הרע, עד כי ויגרשהו וילך לו, וליבו חלל בקרבו. נכון שהצדיק עוסק בלימוד תורה וקיום המצוות, אבל אני לא יכול לקרוא לו עובד אלוקים, כי הוא לא עוסק באמצע עבודה. הוא כבר גירש את הרע מחלל השמאלי, כמו דוד המלך שאמר, וליבי חלל בקרבי. אז איך אני קורא לו? קורא לו עבד השם. עובד השם לשון עובד, אני קורא על מישהו שעכשיו נמצא באמצע תהליך העבודה. ובבינוני, יש גם כן שתי מדרגות. עובד אלוקים ואשר לא עבדו. אמרנו שהבינוני נקרא עובד אלוקים, והפסוק אומר, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. אז גם בבינוני יש עובד אלוקים ואשר לא עבדו. מי זה עובד אלוקים ואשר לא עבדו? זה מה שדיברנו בתחילת השיעור. הבינוני ששומר על המחשבה, דיבור ומעשה, בפועל הוא מצליח לשמור, הוא נקרא בינוני שלא עבדו. למה הוא נקרא לא עבדו? כי הוא לא נמצא בעבודה. הוא שומר על התורה ומצוות באופן טכני, כי הוא התרגל. עובד אלוקים זה הבינוני שכרגע מתמודד עם הנפש הטבעית, והוא כל הזמן צריך להישמר ממנה כדי לשמור על המחשבה, דיבור ומעשה, ובשביל זה הוא צריך התבוננות. אבל כל דבר שדורש מאדם התבוננות זה יגיע. למה? כי אין אדם שחושב ומתבונן באופן טבעי. אדם עושה זורם באופן טבעי. לא, רגע, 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 תחשוב על זה, תתבונן בזה, מאיזה מקום זה מגיע, למה אתה עושה את זה? תן לזה מחשבה, 5 דקות, 10 דקות, תחשוב בזה, תתבונן בזה. זה בא לידי עבודה והגיע. יש דברים טבעיים שבאים בדרך עם אלה, אבל לחשוב ולהתבונן, ועוד פעם להתבונן בזה יותר עומק, בעומק יותר, זה דורש מאדם עבודה. אז ברגע שאדם מעורר את החשיבה, את ההתבוננות, שזה בדרך ממילא לא בא באופן טבעי, כאן הוא נקרא בשם עובד אלוקים לשון עובד. עכשיו, הלא עבדו, חס ושלום, הוא לא רשע, הלא עבדו של התניה, זה בינוני ששומר על מחשבה, דיבור ומעשה כל היום. מה הוא נקרא לא עבדו? כי חסר בעבודת השם. אבל הוא יהודי שלם, הוא שומר תורה ומצוות בשלמות. אני קורא לו לא עבדו מכיוון שזה אצלו כרגע בצורה טבעית. בסגנון שאמרנו לעיל, באותן נקודות שהוא לא צריך להגיע לידי עבודה, זאת אומרת, זה לא עבדו, הוא בינוני, אבל הוא לא עבדו, הוא שומר תורה ומצוות, אתה לא יכול לקרוא לזה עבדו. רשע הוא לא חס ושלום, כי הוא נזהר קלה כבחמורה. אני לא יכול לקרוא לו עבד אלוקים. אז יש חס ושלום רשע, יש עבד השם בעבר, יש עבד אלוקים ולא עבדו. 4 מהקוצר לקוצר. אם התבוננות זה כל הזמן, הוא גם צריך להתבונן. כן, עבד אלוקים. נכון, זאת אומרת, באותן נקודות שהצדיק מרגיש שזה כבוש אצלו לחלוטין, ישנן נקודות לדוגמה לעזור ליהודי שני ברמה מסוימת, זה אצלו כבר ממש בטבעיות ובקלות, כי הוא עבד על זה בעבר, ועכשיו הרמה הזו לעזור ליהודי, זה אצלו ממש כבר נהפך לטבע. אז על זה אני קורא... שהוא מסורת או שהוא מרגיש את ה... שהוא מרגיש את היהודי השני באופן טבעי. לא מסורת, מרגיש את היהודי השני באופן טבעי. למה? כי הוא כבר כל כך עבד על עצמו באופן פנימי, עד הגבול הזה הוא ממש מרגיש. כשמגיע איזה משהו ככה, משהו מעבר, פה הוא אומר, צריך אותו להתבונן. למה הנשמה ירדה למטה, מה התפקיד שלי? פה הוא עוד פעם צריך לעורר התבוננות. גם עם אותם דברים שהוא יתרגל, אם הוא עוד פעם יעמיק את מחשבתו, זה יגיע מתוך עוד פעם עבודה והתבוננות, זה יהיה חייב להגיע לעומק חדש באהבת ישראל. עומק חדש באופן לימוד התורה. כי אם הוא עוד פעם מתבונן גם בדברים שהוא יתרגל. רגע, אז למה אני לומד תורה? כי יוראי סן קודשו בריחו כול אחד. וכל התורה זה קיום העולם. וקודשו בריחו מחכה לשמוע דברי תורה. והמלאכים, הוא עוד פעם מתבונן ויחשב עוד פעם מה זה לימוד תורה. והוא יתבונן בתניה פרק ה' ובפרק חוף ג' ובפרק למד ז'. משהו עוד פעם. זה יהיה חייב להביא אותו לאיזה עוד דביקות פנימית.
אבל אם זה, איך אומרים? יושב ולומד, כי יתרגל. בסדר, אז במקום הזה, הוא ייקרא או עבד השם, או לא יעבוד, או אחד מהשתיים. אבל הוא לא ייקרא כרגע או עבד השם. אופה, זה דברים נפשיים. הוא אומר, כרגע הייתי בתנועה של עבד. לפעמים אתה רואה את בן אדם שכל הזמן עומד על המשמר. כזה אחד שהוא דרוך. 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 לא מתכוון דרוך בלחץ, בלחץ של הצבים. אתה רואה שהוא כל הזמן, אנחנו אומרים, יראת אלוקים איתו, והוא כל הזמן, רגע, אז מה הכוונה הפנימית כרגע? זה אנשים רציניים, שהוא עבד אלוקים, אתה רואה שהוא כל הזמן, הוא כל הזמן נמצא עם עבודת השם. שלא אומר, תשמע, אני לא בורח מהשם, ואני לא עושה נגדו, חס שלום, אבל אני לא נמצא כל הזמן בתנועה של עבד אלוקים, כל הזמן עובד אלוקים רגע, אז ככה, יותר עמוק, יותר פנימי, יותר עמוק, זה באמת צריך להיות יהודי רציני. עבד אלוקים של הבינוני שהוא עבד אלוקים, זה דרגה גבוהה. הלוואי שנזכה לזה מפעם לפעם, שיהיה בין עבד אלוקים. בסדר, אז ה-24 שעות להיות במקום כזה בין עבד אלוקים, זה וואו, זה אדם שאתה רואה שכל הזמן חושב איכות, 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 פנימיוס, דביקות, מה הכוונה? זה אדם רציני, זה אדם שהוא נמצא בתנועה של עובד אלוקים כל הזמן, אתה רואה שהוא נמצא, יש כאלה יהודים גם היום, שאתה רואה שהם נמצאים כל הזמן בתנועה שאני... זה לא צריך אתה רואה שהוא כל הזמן נמצא, יש לו את המיילה, הוא יכול להיות צדיק, יש לו את המיילה של עבד אלוקים. אבל הוא לא נמצא בתנועה שזהו, זה עבר לו, הוא מתנשף. ברוך השם, רווח לי, זה כבר עבר. זה כבר עבר. כן, זה עבר לו, זה עבר, נמצא כרגע דבר, אני לא בסדר. ברוך השם, אני רגוע כבר. אין לו את הרוגע. אין לו את הרוגע ואין לו את הלחץ, אבל יש לו את הדריכות, את הדריכות כל הזמן. יש לו מודעות, הוא רוצה להגביר את זה כל הזמן. כן, יש לו מודעות, הוא רוצה להגביר כל הזמן, בדיוק. יש כאלו יודעים, אתה רואה שכאלה. בגלל זה, הצדיקים הם יותר, רואים שהם יותר מדי מרצים, לא תמיד רואים את הצדיקים ברווחה, רואים אותם שהם דרוכים. מה שהרב אמר עכשיו, הרב כוח היה אומר, הירא דבר השם הניס את העבודה, אשר לא שם לי בו, הפך של יראת שמיים זה אי שימת לב, אשר לא שם לי בו, התורה אומרת. יעדר שימת לב. אי שימת לב. יעדר שימת לב. והיעדר שימת לב מביא לקרירות בך הדברים החיובים, וצד אחר צד זה מביא גם שאתה פתאום מרפא קצת. זה לא רק מבינים. זה לא הזניס את העבדה, אבל אנחנו כל הרכוש שלחנו. אצל הרבה, היה אפשר לראות, הרבה תמיד נמצא בתנועה של שמחה ככה, אבל מי שראה את הרבה מקרוב כל הזמן, בימים רגילים, ביום חול וזה, ראו אצלו מעמסה, המילה מעמסה לא נכון, ראו אצלו, ראו שעל הכתפיים שלו מונח הכל. ראו את זה בגלוי. כל שנייה, ראו שעל הכתפיים שלו מונח הכל. שהכל, הוא כל הזמן, הכל מחושב, הכל דאו, הכל, זה וזה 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 וזה. הרב היה משרה כל הזמן אווירה של שמחה מאוד, אבל ראו אצלו את הדריכות בעבודת השם, לא רק בעבודת השם, אלא באחריות על כלל ישראל, כל שנייה ראו את זה. בשבת ראו איזה תנועה של יותר של רוגע. ביום הרגיל שלו, כל רגע. השניות, לכאן, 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 היה קשה למצוא איזה רגע שראו. אני זוכר שפעם אחת בתפילה, בחזרת השעץ, הרב ככה נישן בתפילה. זה היה חידוש גדול מאוד, שהוא ככה נישן. כל התפילה הוא היה יושב ככה, והיה מסתכל בסידור, וככה כל כולו מרוכז בסידור. עכשיו בתפילה הוא גם לקם, הוא ככה ישב ככה על הכיסא. אחרי שהרב חזר מהאוהל מאוחר, הוא ישב על הכיסא ככה בני. קצת היה נראה בניחותה, זה היה כזה חידוש. גם אז היית, הוא הסתכל, אדם רגיל בחזרת השץ, אתה יודע, יש זמן טיפה לנשום, חזרת השץ. הרב בחזרת השץ, הוא עקב אחרי החזן כמו שהוא עכשיו עליו מוטל כל העניין. אני אתן דוגמה, בראייה קטנה שלנו. תסתכל כל פסוק, כל מיני, עומד חזן, תסתכל כל דבר. אתה רואה את הדריכות בעבודת השם, שזה לא, שום דבר לא נעשה ככה בדרך ממילא, אין בדרך ממילא. ידוע הסיפור המפורסם, שפעם מגיע חסיד לצמח צדק, אמר לו, רבי, אני רוצה ברכה לבן שלי, הנכד. ואתה, מה אתה רוצה ברכה? זאת אומרת, אני רוצה ברכה שהנכד שלי יתגלגל תמיד עם חסידים, הוא יהיה תמיד איתם, ואז שהוא יהיה תמיד עם חסידים, בדרך ממילא הוא יהיה חסיד. כי אדם נמצא, אז הרב הצמח צדק אמר לו, כבר 100 שנה, הסבא וחמי ואני עובדים שלא יהיו חסידים בדרך ממילא.
ואתה רוצה לבקש ברכה שהוא יהיה בדרך עם מלך חסיד? ואתה רוצה, אנחנו אומרים, שהוא יהיה באווירה, כבר אומרים שהוא כבר יהיה בזרם, והכל ככה, זה יזרום אצלו, יראה את זה ויראה את זה. זה ברכה מצוינת, שאדם יהיה באווירה טובה. רק אתה רוצה, אתה רוצה להגיד לו, זה לא מספיק, אומר לי, בסדר, הוא יהיה עם הזרם. ברגע האמת זה לא עוזר להיות עם הזרם. צערנו יש לפעמים הרבה אנשים, במקרים, יצא לי לדבר לפני כמה עם בן אדם, שקצת ככה הלך לצדדים. זאת אומרת, אף פעם לא, הייתי בתוך הזרם, אף פעם לא עמדתי מול האמת לשאול את עצמי בעניין. הייתי עם הזרם כזה, עם הזרם. הוא אומר לי, ברגע אחד נגמר לי הזרם, חזרתי למקום אחר. הוא אומר, לא, אף פעם לא דיברו איתי על החיים ועל הזה, הייתי בזרם ככה. לא היה את ההבנה שזה עבודת השם, ולמה זה עבודת השם, ואיך זה עבודת השם טובה, ומה נדרש. פה העבודה הזאת זה עבודה שאדם צריך לחשוב על החיים ועל עבודת השם באופן פנימי. ואז נהיה פה עניין של עבודת השם. ואף על פי כן, אינו רשע. הבינוני שנקרא לא עבדו הוא לא רשע, כי לא עבר מימיו שום עבירה קלה, וגם קיים כל המצוות שאפשר לו לקיימן, ותלמוד תורה כנגד כולם, ולא פסיק פה מגרסה. זאת אומרת, הכוונה פה הוא הבינוני המושלם. הבינוני המושלם. והבינוני המושלם זה אחד שכל הזמן היה כמו שצריך. הכוונת הדברים, זה לא אם אדם עבר פעם עבירה, הוא כבר לא בינוני. אני צריך לדון אותו ברגע עכשווי. ברגע עכשווי הוא נמצא בכזה מצב, שכרגע הוא לא רוצה ולא שייך לעבור עבירה. ברגע עכשיו הוא אומר, כרגע לא רוצה לעבור שום עבירה, באמת אני לא רוצה. אני רוצה לקיים את כל המצוות כולם. זה לא מכיוון שפעם אחת הוא נפל, הוא כבר לא יהיה בינוני. הבני המושלם, שהרגעים האלו אצלו זה עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. שאומרים כל ימיו, הכוונה לומר, לפי המצב העכשווי, הוא לא שייך לעבירה לגמרי. אם יקרה אצלו עבירה, זה יהיה חידוש. כי כרגע זה מנותק ממנו. עכשיו, האדם הזה, הבינוני, שכרגע מנותק מעניין של עבירה, וכרגע משתדל על כל המצוות, אבל עדיין הוא נקרא לא עבדו, כי הוא לא עושה מלחמה. זה בא אצלו בקלות, זה בא אצלו בקלות כי הוא התרגל, אבל כרגע זה בא אצלו בקלות. אלא שאינו עושה שום מלחמה עם היצר. שימו לב להדגשה, שאינו עושה שום מלחמה. לא הכוונה לומר, אם הוא כבר עושה איזה משהו של מלחמה, אז הוא נקרא עובד השם. באותם חלקים שאין אצלו מלחמה, אז אתה מקיים תורה ומצוות, אתה שומר תורה ומצוות, אבל אתה לא בגדר של עובד השם. אתה יהודי כשר לחלוטין, שצריך לכתוב יהודי כשר, מקף לא יעבוד. בסדר גמור. יהודי כשר מגיע לך שכר, והלוואי שירבו כמותך בישראל, אבל אתה לא יכול לקבל את התואר של עבדו, של עבד השם. למה? כי הוא לא עושה שום מלחמה עם היצר לנצחו, על ידי אור השם המאיר על הנפש האלוקית שבמוח, השליט על הלב. הרי המלחמה היא לא פשוטה. ביצר הרע מפריע לאדם. מי עוזר לאדם לנצח? אז למדנו בפרקים הקודמים שהשם עומד לימין אביון ועוזר ומאיר לנפש האלוקית. ובמה העזר? בשני עניינים. דבר ראשון, שאור השם מאיר בנפש האלוקית, ואז יש לו שליטה, יתרון האור מן החושך. מלמעלה מסעים לו שהנשמה תאיר יותר, ואז הוא שולט על הנפש הבאמית. דבר שני, השם הטביע באדם את הכוח שמוח שליט על הלב. אז נפש האלוקית שבמוח יש לה את הכוח למשול על הרע שבחלל השמאלי. ובשביל זה האדם צריך לצאת למלחמה, שהוא יוצא למלחמה, בבחינה מה שלומדים בפרשתנו, כי תצא למלחמה, שהוא יוצא למלחמה, זאת אומרת, הוא אומר, לא בקלות, אני צריך לצאת למלחמה, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו שהנשמה שם המהירה, וגם הטבע של מוח שליט על הלב, מתעורר אצלו שהוא יוכל למשול. אבל אם הוא נמצא בכזה מצב שברגעים האלו אין לו שום יגיעה, שום יגיעה, אז במה שאין לך שום יגיעה, אתה לא יכול לקרוא עובד השם. הרבי מביא לזה דוגמה, מפני שאין יצרו עומד לנגדו כלל לבטלו מתורתו ועבודתו, ואין צריך לכל עמו כלל, כגון שהוא מתמיד בלימודו בטבעו מתולדתו, על ידי תגבורת המרה שחורה. יש בני אדם שלא רק מצד הנפש האלוקית, גם מצד הנפש הבאמית, הם אוהבים ללמוד חוכמות. אדמור הזקן מביא בתורה אור, שהיו חכמי אומות העולם, פילוסופים הקדמונים, שלא היה חסר להם שום דבר מענייני העולם. הם היו עוזבים את כל תענוגות העולם הזה, והיו אוהבים ללמוד חוכמה. היה להם תענוג בלמידת חוכמה, שהיום הרבה אנשים שאוהבים מדע ואוהבים לחקור דברים. זה לא מגיע מהנפש האלוקית,
הטבע של הנפש הבאמית שלהם, אדם רגיל מתענג מלאכול בשר, אדם רגיל מתענג משינה וכדומה, אצלהם התענוג לחקור איזה דבר ולהתעמק באיזה דבר חוכמה, זה ערב אצלהם, כמו שהאדם רגיל נורמטיבי נהנה מתענוגי עולם הזה. הם נולדו בטבע שנקרא טבע המרה שחורה, אדם שנולד בטבע המרה שחורה, הוא לא נהנה להסתובב ולהתרועע עם אנשים בחוץ, הוא אוהב להיות בדל אדמות שקטות שלו, לחשוב, להתבונן. מבחינתו חפצי העולם הוא צוחק על אנשים שמתענגים מאיזה חתיכת בשר. הוא מתענג מלהבין, לחקור, הוא נהנה ממתמטיקה, מפיזיקה, מביולוגיה. מה, זה נפש אלוקית? זה לא נפש אלוקית. על דרך זה להבדיל יכול להיות גם אצל יהודי שיש לו אהבה לענייני החוכמה מצד הנפש הבאמית שלו, ולכן עניין של לימוד תורה שבעל פה, הוא אוהב ללמוד תורה, הוא אוהב להגות בתורה, אבל עדיין זה לא מצד הנפש האלוקית, כי בטבע הוא נולד מתמיד בטבעו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אם האדם הזה היה נולד במקום אחר, היה מתמיד בחוכמות אחרות. ברוך השם הוא שמע שיש חוכמת התורה, ואמרו לו שחוכמת התורה זה גם קדוש וזה גם השורש לכל החוכמות שבעולם, הוא נולד בטבע שהוא אוהב להתעמק ממושכלות, ולכן הוא מתעסק בזה. אז הבינוני הזה, אתה יכול לראות אותו כל היום לומד, ועדיין זה לא עבדו, הוא לא זקוק לעבודה. ואותו דבר לא רק בעניין של לימוד תורה, וכן אין לו מלחמה מתאוות נשים, מפני שהוא מצונן בטבעו. ישנם אנשים שמצוננים בטבעם, הם לא צריכים להילחם כל כך בעניינים האלו, קל להם יותר בזה. וכן בשאר תענוגי העולם הזה, הוא מחוסר הרגש הנאה בטבעו, הוא לא נמשך. הוא לא נמשך לדברים, הוא אדם יבש, הוא אדם קר, הוא אדם לא, הוא לא מעניין גם לצוחח איתו, הוא לא אדם שיש לו מראה לבנה וכל הזמן מחפש אנשים ולצחוק. הוא אדם כזה יבש כזה, אדם, ורואים את זה גם היום, יכול להיות אנשים שהם לא דווקא קשורים לתורה ומצוות, אבל יש להם איזה יובש מסוים, הם נולדו בטבע כזה, אין להם כזה התעוררות ליהנות מתענגי עולם הזה. ולכן, אדם כזה אין צריך להתבונן, שימו לב, כל כך בגדולת השם. אדם כזה לא צריך כל כך הרבה עבודת השם, כי לכתחילה הוא מצונן בטבעו, לכתחילה הוא בטבע של מראה שחורה, אז הוא לא צריך כזה עבודה ועמל. כלומר, הדרך הישרה להתגבר על היצר, שאדם חושב, מתבונן, ואז מתעורר אצלו אהבת השם ויראת השם משעת התפילה, ואחר כך כל היום הוא מצליח באמצעות מה שהוא למד לפני התפילה, וחשב בתפילה, והנפש האלוקית שלו הייתה בהתעוררות, כתוצאה מלימוד והתבוננות, אז הוא מצליח לשלוט על כל בכל היום, כמו שלמדנו בפרקים הקודמים, נשאר לו רושם מאותו מעמד רוחני שהוא היה בשעת התפילה. ואז שגם העץ הרע מתגבר באמצע היום, הוא מצליח להתגבר על הרע. אז האדם קודם צריך להתבונן, ללמוד, לחשוב, ואז לאט לאט מתעורר אצלו העניין של אהבת השם ויראת השם. להוליד מבינתו רוח דעת, הוא תוקע את המחשבה שלו בדעת, בהתקשרות בהשם, כי הוא למד הרבה, והוא מתעורר ליראת השם במוחו, להישמר שלא לעבור על מצוות לא תעשה, כתוצאה מתבוננות והעמקת הדעת, הוא נשמר לא לעבור על דברים לא טובים, כי הוא מרגיש את יראת השם במוחו, הוא ירא וחרד, כי הוא חי את זה, ואהבת השם בליבו, לדופקה בו בקיום המצוות, ותלמיד תורה כנגד כולם, זה אדם שלמד וחשב והגיע לידי זה, זה האדם הנורמטיבי והטוב, ככה ראוי שיהיה. אבל ישנם כאילו אנשים שבשביל להילחם עם היצר, הם לא צריכים לעבור את כל התהליך הזה. אדם רגיל להילחם עם היצר, תלמד, תחשוב, תתבונן, תעמיק, תדבר עם זה עם אנשים, עד שתגיע לידי מסקנה, כן, אני רוצה ללמוד תורה, רוצה לדבק בהשם, רוצה ללכת בדרך השם, הוא כל הזמן נמצא בעבודה. יש אנשים כאלו שלא צריכים להילחם כל כך עם היצר, מכיוון שכמו שאמרנו, הם נולדו במראה שחורה, אין להם כזה עבודה, ולכן מספיק להם התבוננות קלה. קל, אז רק צריך להיזכר. מה הוא כן צריך אותו אחד? אלא די לו באהבה מסותרת, אשר בלב כללות ישראל שנקראו אוהבי שמו. גם אדם כזה צריך איזה משהו שידחוף אותו ללימוד תורה וקיום המצוות, כי הוא חי בעולם. הוא רואה בעולם אנשים שמשקיעים בעסקים, אנשים שמשקיעים בחוכמות אחרות,
ותמיד הוא יכול להגיד, טוב, יש לי מראה שחורה, למה ללמוד את החוכמת התורה? אולי אני אלך ללמוד דברים אחרים? גם אדם כזה, הוא צריך איזה התבוננות. אבל אם הוא מצונן בטבעו, והוא במראה שחורה מטבעו, אז מספיק לו קצת התבוננות, בעצם הקצת התבוננות כבר עוזר לו. זאת אומרת, כדי להיות זהיר בקיום המצוות, הוא נזכר, שמה? יש לי נשמה אלוקית, ואני חלק אלוקה ממעל ממש, ובנשמה שלי יש אהבה טבעית להשם, ואני בכלל ישראל שבנים אתם להשם אלוקיכם, ואני מכלל ישראל שנקראו אוהבי שמו, ויש לי את האהבה הזאת בלב. ברגע שאני מבין שאני חלק מעם ישראל וכו', אני מעורר את אותו אהבה, אז יש לי הרי אמונה בהשם, וברגע אמיתי אני מוכן למסור את נפשי להשם. יש לי יראת שמיים טבעית שנקראת תוצר של יראת שמיים. ואדם כזה מספיק לו קצת. ולכן הוא לא יכול להיקרות עובד השם, כי זה שהוא מעורר את האהבה המסותרת, זה לא הוא עשה את זה, זה קיבלת בירושה. יש לך נשמה אלוקית, ויש לך אמונה בהשם, יש לך אהבת השם, אתה צריך לעורר את זה. גם לעורר זה קצת עבודה, אבל אתה לא צריך לשבת פה להתבונן, לחשוב, ליצור. כי אתה אומר, הרי בטבע אני מצונן קצת. בטבע בכלל שטויות לא מעניין אותי. מראה שחורה אני אוהב לשבת וללמוד. עכשיו אני רק צריך להבין את הנקודה האמיתית. מי אני? אדם כזה קשה לקרוא לו עובד השם. מכיוון שחסר לו בעניין של יגיעה. וייצא דבר מעניין מאוד. שיכול להיות אדם שיש לו ריבוי מעשים טובים. שמירה על רמח מצוות עשה. היות וזה בא מצד האהבה הטבעית שמושכת אותו לקיום התורה במצוות, ואין פה עבודה והגיעה להילחם נגד הטבע, הוא רק מעורר את מה שירושה לנו מאבותינו, אי אפשר לקרוא לאדם הזה עובד השם לגמרי. כי אם הוא רק מעורר את מה שקיבלת בלב, זה כמו שאדם התפאר בירושה שהוא קיבל. אתה לא איש עסקים מוצלח, מה ההצלחה שלך? שמה שירשת בבנק אתה יודע שזה שלך ולא זרקת את המיליון דולר שסבא שלך הוריש לך? אתה אפילו לא יכול לזרוק את המיליון דולר, אתה יודע למה? כי הסבא שהוריש לך כתב שהוא לא מוכן שתוציא זה, שישאר רק אצלך. לא, איך אומרים, לא שרפתי את הבנק. אתה לא יכול לשרוף את הבנק. אתה יכול לפתוח את הכספת או לא לפתוח את הכספת. אתה יכול להעביר את זה מחשבון לחשבון. אתה לא יכול לאבד, זה שלך, אתה יכול רק לשמור על זה. אתה לא יכול לאבד את זה. אז על זה אני אקרא לך, מגיע לך על זה ישר כוח גדול, שאת הירושה הגדולה שלקחת לא בזבזת, את הירושה הזאת אתה מתפאר בה ומשתמש בה. בוא תספר לי אם הירושה הזאת שקיבלת מיליון דולר, האם הצלחת להגדיל לזה למיליון וחצי, למיליון ורבע? או, תשמע, אתה כבר איש עסקים, אתה כבר יכול לעשות דברים מסוימים, אני רואה שיש לך אפשרויות. הרבע מיליון שהצלחת להוסיף על הירושה, או, אתה, יש לי מי לדבר, אני רואה שאתה אדם רציני. זה שאתה שומר על הירושה ונזכר שיש לך ירושה ומנפנף בירושה, אי אפשר לקרוא עובד השם. כמובן, יש כזה טיפש שגם את הירושה הוא לוקח ולכאורה מתעלם מהירושה. מתעלם מהירושה או אפילו מחלק את הירושה לשטויות. זה כבר טיפש מטופש. על זה לא מדובר. אבל זה שהאדם לא זרק את הירושה לפח ולא בזבז אותה, אי אפשר להגיד, תשמע, האדם הזה הוא מיוחד מאוד. הוא לא בזבז את הירושה. נכון שלהיות מודע לירושה בעבודת השם, זה גם עבודה. להיות מודע שיש לי ירושה, גם זה עבודת השם. אבל אי אפשר לקרוא לעובד השם בהידיעה. יש פה קצת עבודת השם. הוא עובד על עצמו להיות מודע שיש לו ירושה. גם זה נחשב כעבודת השם, אבל עדיין זה לא העובד השם. אז אם כן, לסיכום יוצא כך. שעובד השם זה מי שמתייגע על דבר. יש אדם שמתייגע על המודעות שיש לו ירושה, ועל שמירת הירושה וניצול הירושה. גם הוא נחשב בגדר התחלת עבודת השם. כי יש פה עבודה למודעות ולשמירה. אבל אי אפשר לקרוא לאדם הזה באמת עובד השם. אדם שאת אותו ירושה מגביר באמצעות לימוד, באמצעות התבוננות, באמצעות קפיצה לגובה, מעבר לירושה, באמצעות לימוד והתבוננות, הוא מתגבר על הטבע הטוב שבתוכו ומתקדם, הוא נקרא בשם עובד השם. זה מה שהפסוק אומר,
בין צדיק לרשע כפשוטו, בין עובד אלוקים מאשר לו עבדו, שזה שני הדרגות בבינוני של עובד השם מאשר לו עבדו. כשמסכמים כזה שיעור, אפשר לסכם בברכה, יהי רצון שנזכה קצת לעבודת השם. לשמור תורה ומצוות, בסדר. יהי רצון שיהיה לנו גם איזה טיפה של עבודת השם. זה שאתה שומר תורה ומצוות, זכית. ברוך השם, נולדת בבית, הבנת שהשם נתן את התורה, ונתן לנו תקנון, צריכים ללמוד תורה, צריך לקיים מצוות. בסדר, קיבלת. אתה יודע שצריכים לעשות את הדברים הללו, זה קיבלת. בסדר, ברוך השם שאתה שומר תורה ומצוות. יש אנשים שבשביל זה גוף צריכים גם עבודה. יש המון אנשים שכדי להבין שקיבלנו מהשם את התורה והתבקשנו, הם צריכים, והם יקראו עובדי השם. אותם אלו שפשוט הם לא שמעו שיש בקשה לקיים תורה ומצוות. וגם שהם שומעים, לא מבנים את המשמעות, וכל קיום מצווה דורש מהם המון עבודה, הם יקראו עובדי השם. לפעמים יהודי שמוכן להפשיל שרבול ברשות הרבים להנחת תפילין, יהיה עובד השם יותר מאברך כהן שלומד 6-7 שעות כי הוא יתרגל. כי בפעם הזה שהוא מפשיל את השרבול, שהוא לא ראה אצל אבא שלו אף פעם, הוא ברחוב עם 1,000 אנשים שיכולים לצחוק עליו וצוחקים עליו, והוא מפשיל את השרבול ומניח את התפילין, אז בנקודה של עבודת השם, יכול להיות שהוא יותר אוהב את השם, כי פה נכלל עבודת השם. אז יהי רצון שנזכה קצת לעבודת השם, זה החצי הראשון, הפרק הזה בתניא, זה קשור הרבה אלול, אבוידס התשובה. עבודת התשובה על העניין של אבוידס השם. ברוך השם לא חסר גם עבודת התשובה על קיום התורה ומצוות. אבל, זה אדם אומר, תשמע, ברוך השם, אני משתדל. אבל עבודת התשובה על העניין של אבוידס השם, זה כל אחד מאיתנו יש לו הרבה הרבה מה להוסיף ולהשלם.